שלאחרונה יצא מחקר קטן מארגון הגג חיים וסביבה על מימון ארגונים על ידי מדינות אירופה, מדינות מערביות, ומה שאנחנו מגלים שמדינת ישראל בפיגור גדול. באיטליה יש שיטות חדשות שאומצו על ידי יפן, ויש בספרד, פורטוגל, ולכן אני חושב שמה שאני בעצם מבקש בהצעתי זה ליישר קו עם מדינה נורא, מדינות הנאורות, כדי שמדינת ישראל גם תרוויח מחברה אזרחית פעילה. אלה זה, איחוד אירופי מממן גם ארגונים אצלנו. נהדר. לא, זה בסדר, יש חלוקת, יש חלוקת, יש חלוקת עבודה יפה. האיחוד האירופאי מממן צד אחד, האוונגליסטים המשיחיים הלאומניים מממנים צד שני. זה יפה, העם היהודי ומדינת ישראל יודעים להתפזר על כל המאגרים הכספיים ברחבי העולם. טוב, אנחנו